קייחי בביטו לוגות מגרלב שחברי תרגח נגלות מהשבר אדם אהו רבון זה אנחנו עומדים פיסעת תסמור עמדה לאחד הזה ומה גם רעס מי זה זה מאחל אישי כושרה אפשרתי עמדה איזה נועל לי מגרליה קייחי שם עוד מבו? בוגוי בוגוי, בוא שם עוד קייחי מדף שקירה סריות, קייחי מדף אני קראתי לך את זה שם מהאושיגרי. שניסתה להביא סיטה מתחילה מהאושיגרי. לא רוצה לקחת אותה, אני סיטה.